בסדר. אז אנחנו במשנה בדף י' ד' עמוד ב', וכפי שאמרתי גם ביום ראשון, אנחנו בעצם עוברים אל הנושא הבא של הפרק, נושא חדש ולא נושא חדש. מצד אחד נושא חדש, משום שעד עכשיו דיברנו על עבודה זרה וספיחיה, על חשש עבודה זרה בכל מיני התקשרויות, בכל מיני מסעות ומתנות עם אינם יהודים, כולל גם המשנה שנלמדה אתמול, שיכולים להביא לכדי עבודה זרה. והערב אנחנו, המשנה הזאת פותחת נושא אחר, לא קשורה בכלל לעבודה זרה, אלא לתחומים אחרים. אז מצד אחד, סוגיה חדשה. מצד שני, הסוגיה ממש לא חדשה, משום שהמהות היא אותה מהות. כפי שראינו, הבעיה לשאת ולתת עם עובדי כוכבים ולגרור אותם לעבודה זרה, קשורה במידה רבה לעניין לפני עיוור לא תיתן מכשול. אתה גורם לגוי לעבוד עבודה זרה, ולא בכדי הברייתא המרכזית שלפני עיוור בדף ו עמוד ב' שהרחבנו בה כבר, היא הברייתא אצלנו בעבודה זרה. וגם הסוגיה שנראה הערב, ואולי אפילו ביתר סט, מחדשת עוד חידוש גדול מאוד וחשוב מאוד וגם נוגע מאוד למייסה בנושא הזה של לפני עיוור. ולכן אנחנו מתחילים נושא חדש כי אנחנו מפסיקים לדבר על עבודה זרה, אבל אנחנו לא מתחילים נושא חדש כי אנחנו עדיין במסגרת של לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז גם כאן איסור מסע ומתן עם נוכרים, אבל כאמור לא קשור לעבודה זרה אלא לעניין אחר. אומרת המשנה דף י' ד' עמוד ב', מקום שנהגו למכור בהמה קל לעובדי כוכבים מוכרים, מקום שנהגו שלא למכור אין מוכרים, תלוי בחילוקי המנהגים, ובכל מקום אין מוכרים להם בהמה גסה, עגלים וסייחים, שלמים ושבורים. כלומר, בהמה גסה אסור למכור, גם בהמה גסה צעירה, עגל או סייח, גם בהמה בריאה וגם בהמה שבורה. רבי יהודה מתיר בשבורה, ולדעתו אין בזה חשש, ובין בתירה מתיר בסוס. טוב, אז אנחנו באמת קוראים את המשנה הזאת ועומדים נבוכים. למה? למה? אמרת לא לשאת לתת לפני עידן, כי זה מביא לעבודה זרה. לירון לימד אתמול משנה שמדברת על ממש משמשי עבודה זרה שאסור לקנות או למכור. אבל מה הבעיה למכור בהמה דקה? מה הבעיה למכור בהמה גסה? בעצם המשנה הזאת, אף על פי שמדברת על מכירת בעלי חיים, בעצם עוסקת, כפי שתסביר הגמרא, בשני עניינים שונים לגמרי. חילוקי המנהגים לגבי בהמה דקה מעבירים אותנו מעבודה זרה לעולם גילוי עריות. ואנחנו נראה את זה עכשיו, אנחנו נראה את זה עוד יותר גם בהמשך המסכת. הערכה של חז"ל לעובדי עבודה זרה לאינם יהודים היא באמת מאוד מאוד מחמירה. מעבר לזה שהם עובדי עבודה זרה, הם גם נמצאים ברמה מוסרית כל כך ירודה ונמוכה, ועל כן אומרת הגמרא, למימרא דאיסורא ליכא מנהגא ודאיכא, היכא דנהיג אסור נהוג, היכא דנהיג היתר נהוג. כלומר, יש מקומות שנהגו למכור ויש נהגו שלא למכור. רומיני, אין מעמידים בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים מפני שחשודים על הרביעה. כלומר, החלק הראשון במשנה מבוסס על כך שלפני עיוור. אתה שם בהמה לפני גוי והוא לא יצליח לעמוד בפיתוי. לא יצליח לשלוט ביצרו. עובדי עבודה זרה ברמה כאמור מוסרית כל כך ירודה ונמוכה, שמבחינתם מתאבים ומשתוקקים לרביעת בעל חיים. ולכן אם אתה שם לו בהמה ואתה מעמיד אותה בפונדק שלו, מה יעשה אותו הבן ולא יחטא? טוב, אז למה זה קשה על משנתנו? כי זה הלכה פסוקה, אין מעמידים בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים, אז מה סובר המנהג שמתירים למכור להם בהמה דקה? הרי אתה גורם לו לעבור על איסורי עריות עם בעלי חיים. אמר רב, מקום שהתירו למכור, התירו ליחד, מקום שאסרו ליחד, אסרו למכור, הנה חינמי. הברייתא היא רק כדי אחת. הברייתא באותם מקומות שנהגו שלא למכור, נהגו גם לא ליחד. אבל יש מקומות, כמו שנאמר במשנה, שכן נהגו למכור בהמה דקה, ובמקומות האלה, הנה חינמי, גם אין איסור ייחוד לגוי עם בעל חיים. רבי אלעזר אומר, אף במקום שאסרו ליחד, מותר למכור. באמת במשנה, מכירה תלויה בחילוקי המנהגים, ואילו העמדה בפונדקאות אסורה לכולי עלמא. מדוע? מה היא טעמה? עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר. כלומר, הוא משתוקק לרביעת בעל חיים, אבל לא שלו. כי זה היה לו לפגוע בו, זה היה לו לפגוע בבעל החיים, ולכן על הבהמות שלו הוא חס, הוא מחפש בהמה של מישהו אחר כדי לספק בה את ייצורו. מה הייתה? מה עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר? ואף רב הדר בי, ואמר שגם למאן דאמר שמותר למכור עדיין אסור להעמיד, ואף רב הדר בי, דאמר תחליף אמר רב שלא בערבים ממשמד הרב, עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר. אז אם כן, החלק הראשון של המשנה מדבר על לפני עיוור בעובדי כוכבים, אבל לא לפני עיוור של עבודה זרה, אלא לפני עיוור של עריות. וכפי שאמרתי, אנחנו נחזור לנקודה הזאת של חשודים על הרביעה, גם בהמשך המסכת ואפילו בתיאורים, אני כבר מזהיר מראש, בתיאורים עוד יותר קשים ועוד יותר מפחידים, כאמור על הרמה המוסרית הירודה ועל ההשתוקקות הזאת, שאני חושב שלפחות לרוב האנשים בעולם המודרני נראית כדבר עזוי ורחוק מן הדעת, אבל כנראה שהיו תקופות ומקומות ועמים שבהם הדבר הזה היה קורה, ואולי אפילו קורה הרבה. אז אם כן, החלק הראשון של המשנה,
הבעיה עם בהמה דקה. ומה הבעיה עם בהמה גסה? ובכל מקום, אין מוכרים להם בהמה גסה וכו'. מה הייתה אמה, אומרת הגמרא? נדה לרביעה לא חיישינן, כי זה תלוי בחילוקי המנהגים, לא בכל מקום חשודים על הרביעה וחוששים לזה, אז הרביעה לא חיישינן, למה בכל זאת כולי אלמה מודים שלא למכור בהמה גסה? נדה לרביעה לא חיישינן, עבד מי עבד בי מלאכה חיישינן. כלומר, אתה חושש שהגוי יעשה מלאכה באותה בהמה, ומה הבעיה בזה שהוא עושה מלאכה באותה בהמה? עברנו מעולם של עבודה זרה, גילוי עריות וכולי, לעולם של שבת. אתה חושש שהגוי יעשה מלאכה בבהמה הזאת בשבת, ונמצא שהיהודי עובר איסור. תראה את הגמרא, איזה איסור היהודי עובר? וניעביד, כיוון דזבנה, כאן יהי. מה זאת אומרת? איזה איסור אני עובר? אני מכרתי לו סוס, ועכשיו הסוס שייך לו, והוא עובד עם הסוס בשבת, לחיים מול שולם. מי לא זוכר את הסיפור על פרה שומרת שבת, כועסו חכמינו מפואי ראש, שהפרה לא הסכימה לעשות מלאכה בשבת אחרי שמכרו אותה לגוי, ובאו ולחשו על אוזנה, עכשיו את שייכת לגוי, מותר לך לעבוד, והתחילה לעבוד. אז מה הבעיה? מה החשש? אומרת הגמרא, כיוון דזבנה קניי, עונה הגמרא, גזרה משום שאלה ומשום שכירות. כלומר, אף אחד לא רוצה לקנות חתול בשק, אף אחד לא קונה בהמה בלי לנסות אותה, לקחת שבוע ניסיון. אם כן, הבהמה שייכת למי? ליהודי, אבל אצל מי נמצאת כרגע? אצל הגוי בשבוע ניסיון. השבוע ניסיון הזה אצל הגוי כולל גם שבת, ונמצא שבהמה שעדיין שייכת ליהודי, כי היא לא נמכרה, אלא רק מושאלת או מוזכרת לגוי, עובדת בשבת. גזרה משום שאלה ומשום שכירות. אומרת הגמרא, למה? אבל שאלה קניי, ואגרא קניי. שאלה קונה, וגם שכירות קונה. כלומר, אם הגוי שאל בהמה או שכר בהמה, כרגע בהמה שייכת לו, וממילא מותר לה גם לעבוד בשבת. אלא אמר רמי ברדר רב יבא, גזרה משום ניסיוני. ניסיוני הכוונה, הגוי לא שאל אותה ולא שכר אותה, אלא בפועל רק רצה דקה אחת לראות איך היא הולכת. דזימנין דזבנה לניאלי סמוך לשקיעת החמה דמעלי שבתא. כלומר, רוצים לסגור עסקה עוד לפני כניסת השבת ועוד מעט נכנסת השבת. ואמר לי, אומר הגוי ליהודי, תנסיי. כלומר, סליחה, אומר היהודי לגוי, בוא בבקשה תנסה אותה, תראה איך היא הולכת. ושם עלי לקלי, כלומר הבהמה שומעת את כל בעלי היהודי, ואז למחמתי, וניח עלי דתיזה. כלומר, נוח לו לבעלי היהודי שיתלך קצת שתראה מה היא יכולה, תראה איך היא הולכת, והב עלי מחמר אחר בהמתו בשבת, והמחמר אחר בהמתו בשבת חייב חטאת. טוב, תודו כולכם שזה מקרה קצת רחוק, שמה? שכל הסיבה לא למכור בהמה גסה, זה שמה העסקה תהיה ערב שבת סמוך לשקיעה, וירצו לעשות ניסיון, והיהודי ידבר, ותוך כדי שהוא דיבר, הבהמה שומעת את הקול המוכר והאהוב, ומתחילה ללכת לקולו, אז נמצא שבהמתו הלכה בשבת, ונמצא מחמר אחר בהמתו. טוב, באמת גזרה קצת רחוקה. אז מה עושים עם גזרה כזאת רחוקה? תכף נראה בגמרא. אבל לפני כן רק הערה אחת חשובה מאוד בהלכות שבת. הגמרא אומרת, ואה ומחמר אחר בהמתו. מלאכת מחמר, מה פירושה, מה משמעותה? מה זה לחמר? מה כלול באיסור מחמר? מה? לגרום לבהמה לעשות מלאכה. כלומר, בפועל, מחמר אחר בהמתו, הכוונה שהיא סוחבת משהו, שהיא נושאת משהו, וזה איסור מחמר. ויש כאן תוספות מאוד מאוד חשוב על הנושא הזה של איסור מחמר, זה התוספות הראשון בעמוד, ושם לקלי ואז למחמתי, אומרים התוספות, ואם תאמר, למה להתעמד המחמר? טייפוק לי משום שביטת בהמתו לחוד. הרי גם אם הוא לא מחמר אחריה, לחמר אחריה הכוונה לעשות בו מלאכה. אבל בלי קשר לעשיית מלאכה, יש איסור שביטת בהמתו. אז למה הגמרא אומרת מחמר? ואומר רידי משום שביטת בהמתו לחוד לא הווה אסרינן מכירה. דלית באיסור כי אם לפי שעה משום ניסיוני. ודווקא שאלה או שכירות אסרינן משום שביטת בהמתו, משום דעושה כל השבת. אבל משום ניסיוני דאין בו איסור אלא לפי שעה לא אסרינן אילב טעמא דמחמר דחמיר תפי. מי שיכול להסביר לי את החידוש הגדול כאן בתוספות? למשל, שאלה טריוויה קשה. מה זה מזכיר קצת התוספות הזה? איזה קטע מאוד מאוד ידוע בראשונים התוספות הזה מזכיר. וזה החידוש שבו. התוספות הזה מזכיר את דברי הרמב"ן הידועים על שבות בשבת. הרמב"ן בפרשת אמור מסביר שבאמת יש כל מיני דברים שחכמים אסרו משום שבות. מה פירוש המילה שבות? מלשון מה זה שבות? מלשון שבתון. למשל, לעשות ביזנס בשבת. מקח וממכר, מותר או אסור בשבת? מה התשובה? מדאורייתא, מותר. חכמים אסור. בא הרמב"ן ואומר, כן, אם אדם הולך לחנות וקונה שקית שוקו בשלושה שקלים, הוא באמת עבר איסור דרבנן. אבל אדם שפותח חנות
וכל השבת רק עוסק במסחר ובמקח וממכר, ביטל מצוות עשה דאורייתא. איזו? מצוות עשה של שבתון. כך תופס הרמב"ן את הנושא של שבות. שמי שעובר פרט אחד עובר איסור דרבנן, אבל מי שכל השבת רק נושא מסעות ומטלטל מוקצים והכל, אף על פי שלכאורה הכל איסורי דרבנן, הוא ביטל מצוות עשה דאורייתא של שבתון. מה אומרים כאן התוספות? שהעיקרון הזה של הרמב"ן נכון גם בשביתת בהמתו, דהיינו. אם הבהמה עשתה כמה צעדים בשבת, לא ביטלת שביתת בהמתו, זה לא איסור. מחמר כן, כי אם היא בפועל הייתה רתומה, או סחבה איזה מסע, עברת על איסור מחמר. אבל אם הבהמה פסעה כמה פסיעות בשבת, היא לא ביטלה את מצוות השבתון. את העשה של שביתת בהמתו. מתי היא תבטל את העשה של שביתת בהמתו? על הצד של שאלה וסחירות. כי אם הגוי שאל אותה, אז בשבת זה פול טיים ג'וב, זה יום עבודה מלא. זה יום עבודה ארוך. במצב כזה עוברים על עשה של שבתון, על שביתת בהמתו. אבל הגמרא כאן התמקדה באיסור מחמר, שהוא חמיר תפי, משום שהוא ממש מוגדר מלוכה. זה ממש פעולה האסורה. שביתת בהמתו אין פעולה אסורה, כי כלל, למען ינוח, עבדך ועמתך ובהמתך. כללית. אבל אם אתה צריך משהו קטן מהבהמה, אין החינמי, זה לא בעיה של שביתת בהמתו. רק עבודה של שבת שלמה תפר את שביתת בהמתו. וזה חילוק מאוד מאוד חשוב של תוספות. א', החלוקה בין מחמר לבין שביתת בהמתו, וב', ההבנה הכל כך מחודשת ומעניינת, שאמור לי לפחות מאוד מזכירה את אותו רמב"ן על שבתון, על שבות, התפיסה הזאת של עניין שביתת בהמתו. סוף דבר, מסקנת הגמרא שאין לחשוש לשאלה, ואין לחשוש לסחירות, כי שאלה קניה וסחירות קניה, אז זה שייך לגוי. כל הבעיה היא רק אם הוא מנסה אותה בתרחיש הקיצוני הזה של ערב שבת בין השמשות. מדגיף לרב שש הברדי רב אידי, הוא סחירות מקניה? האם זה פשוט לך שכאשר הגוי שכר את הבהמה בכסף היא שייכת לו? ואתנן, אף במקום שאמרו להזכיר, במקום שבו מותר להזכיר לגויים בתים, לא לבי דירה אמרו, אסור להזכיר לגוי בי דירה, מפני שמכניסה תוכו עבודת כוכבים. ויסל כדעתך סחירות קניה, היי כי כמעייל לביתי כמעייל. כלומר, אם הגוי קונה את הדירה בסחירות, אזי שיעשה שם מה שהוא רוצה, שיכניס עבודה זרה, למה זה בעיה שלי? עונה הגמרא, שאני עבודת כוכבים דחמירה, דכתיב ולא תביא תועבה אל ביתך. כלומר, סוף סוף, גם אם תאמר שסחירות קניה, אתה לא מבטא לגמרי את המזכיר, את בעל החפץ. הסחירות קניה לסוחר, אבל עדיין לפחות ברישום בטאבו זה של המזכיר. ולכן כל דבר שקשור אליי ואפילו בקשר עקיף, לא תביא תועבה אל ביתך. אסור לי להכניס לשם עבודה זרה. לידך גיסר אומרת הגמרא, מה תקיפלה רבי יצחק בדרב משערשיה, הוא סחירות מקניה? האם סחירות כן קונה? ואתנן, ישראל ששכר פרה מכהן, יאכילנה קרשיני תרומה. ולעומת זאת כהן ששכר פרה מישראל, אף על פי שמזונותיה עליו, כלומר על הכהן, הסוחר, לא יאכילנה קרשיני תרומה. כלומר הולכים אחרי בעל הבהמה. אם בעל הבהמה הוא כהן, מותר לו לאכול תרומה. אם בעל הבהמה הוא ישראל, אסור לאכול תרומה. מי שכר אותה? לא אכפת לי. ויסא כדעת הסחירות קניה, עמי לא יאכילנה. פרה דידי היא שייכת לכהן, אז שתאכל קרשיני תרומה. אלא אומרת הגמרא, שמע מינה סחירות לא קניה. ואשתא דאמרת סחירות לא קניה, אז לא צריך להצטמצם לאיזה גזרה כזאת רחוקה של ערב שבת בין השמשות וכו', כי סחירות באמת לא קניה. ואשתא דאמרת סחירות לא קניה, גזרה משום סחירות, וגזרה משום שאלה, וגזרה משום ניסיון. אז עכשיו כבר הגזרה היא לא על איזה מקרה אחד נדיר ורחוק, אלא ההבנה הפשוטה שכל מי שקונה בהמה גם משתמש בה שבועיים בשאלה, שבועיים בסחירות, מתחיל להשתמש ורואה אם זה מתאים לו, ולכן יש חשש שהיא תעבוד בשבת. ועכשיו מוסיפה הגמרא על הגזרה הזאת שלא למכור בהמה שתי קולות. קולה ראשונה, רב עד השרה לזבון החמרה הידה דספסירה. כלומר, אם לא אני בעל הבהמה היהודי מוכר אותה לגוי, אלא על ידי ספסר, על ידי סוחר בהמות שלוקח ממני ומעביר אל הגוי. למה? אם משום ניסיוני, כלומר שהספסר הזה יגיד לה בואי תלכי, בואי לא ידע לקלי, דאז למחמתי. החשש הזה שהוא ידבר ואז היא תלך ואז הוא מחמר, זה לא יקרה, כי היא לא מכירה את הקול שלו. ואם משום שאלה וסחירות, כיוון דלא דידי היא, כלומר זה לא שייך לספסר, הספסר מוסמך לעשות מה? למה מינו אותו? למכור? האם הוא מוסמך להשאיל את זה לשבוע בינתיים, לניסיון? להזכיר את זה? לא. אם משום שאלה וסחירות, כיוון דלאו דידי, לא מושיל ולא מוגר, ועוד משום דלא ניגלי בי מומה. כל התפקיד של ספסר זה שבדרך כלל אדם
לא יודע מה, רוצה למכור רכב טוב, הוא יכול למכור אותו לבד. אדם שרוצה למכור רכב אחרי תאונה, ילך למגרש מכוניות. ככה זה עובד. גם כאן, הספסר כנראה קיבל בהמה שיש בה איזשהו פגם כזה או אחר, ולכן ברור שהוא לא ייתן לך לנסות. זה כל הרעיון, הוא אמור למכור לך איכשהו חתול בשק, ולכן זו כולה אחת שעל ידי ספסר מותר. כולה שנייה, רב הונה, זבינה היא פרה לעובד כוכבים. וואלה, פרה בהמה דקה או בהמה גסה? בהמה גסה, אמרת פה לכולי אלמה אסור למכור, משנה מפורשת, אמר לרב חיסדא, מה הייתה המעבד מערכי, אתה עושה הפוך מהמשנה. אמר לי, אימור לשחיטה זבנה, יכול להיות שהוא קנה את הבהמה לשחיטה. כל האיסור במשנה נובע ממה? מחשש שמה? שיעבוד בה, שאלה, שכירות, ניסיוני, אבל אם הוא קונה את הפרה לשחיטה, אז אין מה לעבוד ואין מה לנסות, הוא הולך לשחוט אותה. ולכן במקום שבו ברור שהגוי הולך לקנות את הבהמה הזאת לשחיטה, באמת הגזרה של המשנה אינה רלוונטית. מה? איזה עבודה זרה? לא, למה שיקריב אותה? הוא אומר לך, אני רוצה לקנות פרה לאכול ארוחת ערב. מה תחשוש? כן? כן, אנחנו מאמינים לו. וזו אם כן כולה נוספת כאשר קונים פרה שאפשר לאכול. האם פרה באמת בסתמה עומדת לאכילה? מה המקרה כאן? האם מדובר על מצב שבו הגוי אמר, אני רוצה פרה לאכול, או שהוא רוצה פרה סתם? ופרה סתמה עומדת לאכילה ולא לעבודה. טוב, אז דנו בזה כאן רשי ותוסות, והביאו כל מיני הוכחות ממרחבי השס, האם מצאנו שעובדים בשברים, או שעובדים בפרות, כלומר בזכרים או בנקבות? בסדר, אפשר להביא הוכחות לכאן ולכאן, זו לא שאלה כל כך קריטית. ואף על פי כן, התוסות כאן הוא תוסות מאוד קריטי. ומחזיר אותנו לראשיתה של המסכת, ולתוסות הראשון. כפי שאמרתי, לכל אורך שני הפרקים הראשונים של מסכת עבודה זרה, אנחנו מוצאים בבעלי התוסות ושאר הראשונים בעקבותיהם תופעה פלאית. באים חז"ל ואומרים לעשות כך וכך אסור, ובאים תוסות ואומרים, אבל במקומותינו מותר. כך קרה לנו, אם אתם זוכרים, בתוסות הראשון במסכת, לפני עידן שעובדי כוכבים לא נוסעים ונותנים, באים תוסות ואומרים, אבל העידנה מותר. למה? כי גויים שבחוץ לארץ לא עובדי עבודה זרה, או כי יש איבה, או כי כל מיני סיבות. כך קורה בדיוק גם בסוגיה שלנו, אבל כאן התוספות הולכים צעד, אולי אפילו צעד וחצי קדימה. כי כאן הם כבר יצא המרצע מן השק. אם בדף ב' אמרו תוספות שיקולים ענייניים במרכאות, שלמה הגזרה לא רלוונטית, כאן התוספות כבר הולכים למקום אחר לגמרי. אז בואו נראה ברשותכם יחד את התוספות. תוספות דיבור המתחיל אימור לשחיטה, בסוף, זה בשורה השנייה הרחבה בדברי התוספות. ואשת החזינה, אתם רואים שורה שנייה בדברי התוספות, ואשת החזינה, דלקולי אלמה, בן לרשבם, בן לרבנותם, אסור למכור לעובדי כוכבים, עגלים ושיחים, וכל בהמת מאה. רשבם, רבנותם, זה השאלה האם בדרך כלל עובדים בפרה, פרה לשחיטה, פרה לעבודה, אבל תכלס, יש כאלה שוודאי אסור למכור. ועל כן יש לתמוע, במה היו סומכים למכור עגלים ושיחים לעובדי כוכבים, וגם מסוסים נמי יש לתמוע, דמי שלמה אותן שינה מיוחדים לרכיבה, טוב, זה כל הדיון על סוס שנראה מחר בעזרת השם, לא רלוונטי, אבל סוף סוף איך מוכרים להם סוסים? אומרים תוספות ויש לומר, דלפי מסקנת התלמוד, דשרי למיז בנייד דספסירה, ומפרש טעם משום דלו יד עלי לקלי, כלומר שלא מזהה את הקול של הספסירה ולכן, לא, ולכן אין חשש שהוא ידבר ויתלך, ניחה, שימו לב, דגם בהמות שלנו אינן מכירות בקולנו, וליקה למיחש לניסיוני, וגם אין רגילות להשילם ולהזכירם. טוב, אז מה זה, נשתנו התוואים? הבהמות בימי התלמוד היו מכירות את כל בעליהן והולכות, והבהמות בצרפת של המאה ה-12 לא מכיר, זה, תדעו שזה נשמע מוזר, אבל ניחא, הגמרא למסקנה אמרה שזה גזרה משום שאלה וסחירות, לאו דווקא ניסיוני. אמרו לו, תעשו טוב, אז במקומנו לא נהגו להשאיל ולהזכיר. כמו שספסירה לא משאיל ומזכיר, כך גם במקומותינו לא משאילים ומזכירים. טוב, זה, כמו שאמרתי, זה עוד לא, תעשו את אומרים, יש טעם לגזרה, הטעם לא רלוונטי בינינו, ולכן הגזרה בטלה. אבל אז ממשיכים תוספות ואומרים, מי הוא? מאותם שרגילים לזכור לעובדי כוכבים קשיה. הרי זה פשוט. החברת ליסינג, בסדר? לא היה להם מכוניות, אבל היה ליסינג של סוסים. אתה יכול לקנות סוס, ואתה יכול לזכור סוס. זה ברור שאותם אנשים שהיו עוסקים בסוסים, היו גם מוכרים וגם מזכירים. אז איך אתה אומר שלא נהגו במקומותינו להזכיר? בטח שנהגו. וכאן מטילים התוספות את הפצצה, ויש לומר. דוודאי הדה אסור למכור בהמת מאה, אינו דווקא בימיהם שהיו הרבה יהודים ביחד. ואם היה לו לאדם בהמה שאינו צריך לה, היה מוכרה לחברו, ולא היה מפסידו. אבל אתה, מה יעשה שלא ימצא למכור? יפסידנה? ולכך נהגו הגאונים שבגולה היתר בדבר.
וחייגב נעיקה לקמד אפר אפילו חיטה וסער אינמי לא נזעבן, ומשנה אי אפשר. החנמי. אבל כיוון דאי אפשר, שרי. וכן ופסק רבנו ברוך, לפי זה אין להתיר אלא כשונה עשו לצורך עצמו וכו' וכו', כאשר באמת אין לך ברירה. וזה שיקול הלכתי מדהים. מצד מחשבת ההלכה, שאנחנו לא מרבים הרבה לדבר על הנושא הזה, אבל יש כאן דבר מדהים. יש לך שתי דרכים לתקוף את הגזרה. דרך אחת להגיד, הטעם שלה הוא כזה וכזה וכזה, והטעם אינו נוהג בינינו. טוב, זה דרך אחת. אבל יש דרך שונה לגמרי לתקוף את הגזרה, והיא להגיד, אני לא יכול. טוב, מה זאת אומרת, אתה לא יכול? כאילו, זאת ההלכה, אסור. תחשבו, אנה אנו באים עם שיקולים כאלה כמו שאתה עושה. ההלכה אומרת, אני לא רוצה בכוונה לנקוף דוגמאות, אבל ההלכה אומרת שאסור לעשות דבר מסוים, ואתה בא להלכה ואומר לה, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני לא יכול. טוב, אם אתה לא יכול, אז תעבור על ההלכה. אז זה נשמע לכם שיקול רלוונטי? שיקול לגיטימי? לא כל כך. אבל משהו בכל עולם הגזרות המיוחד הזה של מסכת עבודה זרה, אפשר לראשונים להעלות גם שיקולים כאלה. וכך פסק בשולחן ערוך בלי דעה חולקת. שבזמן הזה מותר למכור בהמות לגויים. איי, המשנה מפורשת אומרת שאסור. טוב, אבל אי אפשר. אי אפשר. ט"ו בשבט הוא קצת חג של ארץ ישראל, של חזרה אל הארץ. ואלה חיים בגלות, רבותיי. בגלות באמת אי אפשר, אבל מה נעשה אנחנו? כבשה אחת בין 70 זאבים. זה תורת גלות, זה מה שקרה בגלות. מאשרנו שזכינו לחזור לארץ ישראל ולקומם בה מדינה וחברה עצמאית. יש לנו עוד שתי דקות, אני לא זוכר מה סיכמנו, סיכמנו בחמישה לשמונה או בחמישים, אני לא זוכר. מה? מה התשובה? זכית מחמת ההפקר. אוקיי, בסדר, נספיק אולי עוד נקודה אחת. אז ראינו שרבונה מחר בהמה לשחיטה, אם ברור שהיא לשחיטה. אומרת הגמרא, ומנת אמרה דאמרינן כי היגבנה, שאם אתה אומר אולי הוא לא ישתמש בה בהמה, אלא רק ישתמש בה לשחיטה, מותר, דתנן. בית שמאי אומרים, לא ימכור אדם פרה חורשת בשביעית. למה? למה אסור למכור פרה חורשת בשביעית? כי אותו אחד שקונה, ישתמש בה לחרישה לפני עיוור. ובית הלל מתירים. למה בית הלל מתירים? פני שיכול לשוחטה. מי אמר לך שיודע זה הוא רשע ורוצה לעבוד בשביעית? אולי הוא רוצה לקנות פרה כדי לשחוט אותה, ולכן אין בזה לפני עיוור. אמר רבא מדמי, הטעם אין אדם מצווה על שביתת בהמתו בשביעית. כלומר, אם אחרת אותה, אין חשש ניסיוני. אין דבר כזה שביתת בהמתו בשביעית. אם הוא, הקונה, יעשה ניסוי בבהמה ויעבוד בה, בעיה שלו, הוא עבד בשביעית, אבל אני לא עבירתי שום דבר. הכה, אצלנו אדם מצווה על שביתת בהמתו בשבת, אז סוף סוף יכול להיות שהוא כן יעבוד בבהמה ולא ישחט אותה ונמצא שאתה עברת איסור. אמר לי אביי, וכל אחד האדם מצווה אסור, והרי שדה, דאדם מצווה על שביתת שדה הוא בשביעית, מיתוי מאוד מחודש ואין זמן לדון בו, אבל אסור לי שיעבדו בשדה שלי. ותנן, בית שם אומרים, לא ימכור אדם שדה ניר בשביעית, למה? כי הקונה בטח יזרע אותו, ונמצא עבר על שביעית. ובית הלל מתירים, מפני שיכול להעביר, תלמד עליו זכות. תגיד שהוא לא מתכוון לזרוע את השדה, אלא מתכוון להעביר אותו, לייבש אותו שנה אחת, ואחרי השמיטה לעבוד בו. מה תקיף לרבשי וכל אחד דאין אדם מצווה שרי, והרי כלים, דאין אדם מצווה על שביתת כלים בשביעית ותנן. אלו הן כלים שאין אדם רשאי למוכן בשביעית. המחרשה וכל כליה, העול, המזרע, הדקר, מזרע זה משהו שזורים איתו תבועה, הדקר זה מעדר שחופרים בו. אלא אמר רבשי, כל היכה דאיקה למיתלה תלינן, ואף על גב דמצווה. דהיינו, אף על פי שבהמתו מצווה או שדה הוא מצווה לא לעבוד, אם יש לך אפשרות לתלות ולומר, הקונה לא ישתמש בזה לאיסור אלא להיתר, אפשר להקל. וכל איך דליקה למיתלי לא תלינן, אף על גב דאינו מצווה. וכאן ממש נגמר לנו הזמן, אבל יש כאן חידוש עצום בדיני לפני עיוור, והוא המושג תלינן. בכל מקום שבו אתה יכול לתלות ולהניח ולומר שלא מתכוונים להשתמש בדבר הזה לאיסור, לא קיים איסור לפני עיוור. הראשונים העריכו בזה הרבה וגם האחרונים, ואני רוצה רק להקריא לכם שורה אחת. דוגמה, יש לזה המון שוטים. על הנושא הזה של תלייה בלפני עיוור, שאתה תולה שהוא משתמש בזה להיתר ולא לאיסור. יש תשובה מדהימה בשוט משפטי עוזיאל, כרך ב', חלק יורדה, סימן י"ט, ושאל אותו אדם האם מותר להיות סוחר של לא פחות ולא יותר סכיני גילוח. למה אדם קונה סכין גילוח? כנראה להתגלח. יש משהו אחר לעשות עם סכיני גילוח? אז כן, אשתי אמרה לי שיש מסיבות של ילדים ביום הולדת וזה, מנפחים בלונים, ומפוצטים אותם סכיני גילוח, אז אני סוחר סכיני גילוח, אני סוחר של האביזרים לימי הולדת. מה אתם אומרים, מותר או אסור? יש בזה לפני עיוור או לא? המשפטי עוזיאל מתיר.
מכל זה מוכח לידיה דלא אסרה תורה משום לפני עבר, אלא במקום שאין לתלות ליתר. דכשמושיט לו דבר כזה, כלומר שאי אפשר להשתמש בו ליתר, הרי הוא מפתה אותו לעבור עבירה. אבל כל שיש לתלות ליתר, אין איסור על המושיט, הואיל ואינו מפתה אותו או מגביר את יצרו. ומגוף אי דקרה מוכח כן, שלא אסרה אלא לתת מכשול לפני עיוור, משום שאינו יכול להציל את עצמו ממכשול זה. אבל אם נתן לפני פיקח, מה הדין מי ששם מכשול לפני פיקח? הוא עבר על לפני עיוור? יכול להיות שהוא עבר על מה? על מזיק או על בור, אבל אין פה לפני עיוור, למה? כי הוא יכול לראות. הלקח, כל שהדבר משמש לאיסור ולהיתר, הואיל והכישלון אפשרי, אינו עובר על זה. כיוון שלא הזיק ממונו ומגופו. ולפי זה קושיה מעיקר הלייטה, שאין לומר בזה ספק דאורייתא לחומרא, הרי לפני עיוור זה איסור דאורייתא, נכון? אני מוכר לו בהמה, או שיעבוד בשבת, או ש... לא הבנתי, רוב הסיכויים שמה? שיעבוד בה. נו, הספק דאורייתא לחומרא? לא, אתה לא אומר ספק דאורייתא לחומרא. כל עוד יש מפלט של היתר, תולים בהיתר ולא הולכים על האיסור. וזה חידוש עצום לגבי לפני עיוור. מי שרוצה לראות, יש גם בספר תורת המחנה שלנו, של הרבנות, התשובה הראשונה בפרק האחרון, מדברת על שאלה מאוד מצויה בצבא. אתה קצין, יש לך רכב אישי, ואחד החברים החילונים מבקש לך את הרכב לשבת. מותר לתת או אסור לתת? אתה קורא לכל אחד, חבר חילוני, מבקש את הפלאפון שלך לשבת. נגמר לו הרשת, נגמר לו החבילה, הוא רוצה להשתמש בשלך. מותר או אסור? אני נשאלתי את השאלות האלה עשרות פעמים, אני מסתכל פה על בוגרי הצבא, זה שאלות שקורות. אתה לא נתקלת בזה אף פעם. אפשר מתן. תגיד, אחי, אפשר את המתן שלך לשבת? כן, שם, ידעים לו לשבת. טוב, יש את החילונים שבינינו שהם צדיק, הם פרומרים, הם שם בגבעתי, הם יודעים מה לא לשאול. אבל זה קורה כל הזמן, ואנחנו בדרך כלל מורים בדבר הזה להיתר, על סמך הגמרא שלנו והמושג של תלינן להיתר, יכול להיות שהוא רוצה להטעין מיד בצאת שבת, יכול להיות שהוא רוצה להטעין לפני כניסת שבת, יכול להיות שהוא יישא עם הרכב עד שבת, וכן הלאה וכן הלאה. אז מי שרוצה לראות את התשובה השלמה לדבר הזה, בתורת המחנה, ערב טוב לכולם.